אחים ואחיות יקרים, עובדות ועובדי מקצועות הסיעוד, ברכות חמות לרגל יום האחות הבינלאומי, שמתקיים השנה לצד הכרזתו של ארגון הבריאות הבינלאומי על 2020 כשנת האחות. ואכן את השנה הזאת אנו עתידים לשאת בזיכרון ובנפש וזאת עוד שנים רבות, במידה רבה בזכותכן האחים והאחיות, אנשי ונשות הצוותים הרפואיים כולם. בימים קשים אלה, בהם משבר הקורונה גובה קורבנות בנפש ומשבש את שגרת החיים, אנחנו יותר מתמיד נשענים עליכם, כן, וזקוקים לכם. אנחנו עדים לעבודתכן המסורה, התובנית שנעשית מתוך שליחות, נחישות והתמדה. כל מי שאי פעם נזקק לסיוע רפואי יודע איך לילות כימים, בימי החול ובחגים, בשגרה ובחירום, אתן ניצבות בליבה של המערכת הרפואית. אתן חוד החנית של המערכת הזו. אתן למעשה הנושאות בנטל. כולנו יודעים שיש לנו על מי לסמוך, על מי להישען. יש מי שתניח יד מנחמת, מי שתקשיב, תלווה, וכשצריך, גם תחבק ותרגיע. אני מבקש להודות לכם בשם כל אזרחי ישראל, על השעות הארוכות, על הלב הרחב ועל עמידתכם בחזית המערכה בנגיף הקורונה. אני מאחל לכם ולכל משפחותיכם בריאות איתנה, ימים של שגרה, נחת ושקט. תודה אחי, תודה אחותי. יום האחות שמח לכולכם. היו ברוכות, היו ברוכים.